אז אני מנחם הורוביץ, מייסד שיטת בידאווי, והיום אנחנו בדרך לפאי, כלב חמוד, חביב, אבל פשוט איבד אמון בעולם. ועיקר העבודה פה הולכת להיות איתו, זה להחזיר לו את האמון. אפשר לראות כמה הוא לחוץ, וכמה כל מה שהוא צריך זה בסוף דמות סמכותית ומנהיגותית, שהוא יוכל ללכת אחריה ולתת בה אמון. אז באמת, החלק הכי מאתגר שלנו יהיה פה עם חוסר החשיפה שלו וחוסר האמון שיש לו בעולם, וזה עיקר העבודה, ואני בטוח שנצליח.